אז בואו נדבר על משהו שקורה כמעט בכל בניין משותף. יש את ההסכמות הישנות, את הנוהג הזה של שנים, ויש את החוק היבש. מה קורה כשהם מתנגשים? היום אנחנו נצלול בדיוק לסיפור כזה. מקרה אחד שבו התשובה לשאלה הזאת פשוט הפכה את כל מה שחשבו על דמי ועד בית. אז רגע, תעצרו שנייה לחשוב. איך בעצם קובעים את דמי ועד הבית בבניין? האם זה לפי מטר רבוע, כמו שזה נשמע הגיוני, או שאולי זה לפי איזו הסכמה ישנה, כזאת שאף אחד כבר לא ממש זוכר מאיפה היא הגיעה? בדיוק השאלה הזאת עמדה במרכזו של סכסוך משפטי מרתק, ובואו ניכנס ישר לסיפור. אוקיי, אז בואו נבין את לב העניין. יש פה שתי שיטות חישוב, והן שונות לגמרי. מצד אחד היה את ההסכם הישן בבניין הזה שאמר שהתשלום הוא יחסי, לפי החלק של כל דירה ברכוש המשותף. אבל אז, מצד שני, מגיע חוק המקרקעין, והוא אומר משהו אחר לגמרי. הוא קובע שחור על גבי לבן שהחישוב חייב להיות לפי גודל הדירה, לפי שטח הרצפה שלה. וכמו שאפשר לתאר, שתי הדרכים האלה מובילות לסכומים שונים לגמרי בכיס. יופי. אז אחרי שהבנו את שתי הגישות, בואו נראה איך זה יתפוצץ בבית המשפט. וזה באמת סיפור פלאסי של דוד מול גוליית, רק בגרסת ועד הבית. בצד אחד, יש לנו את נציגות הבניין, התובעת, שאומרת, רגע, זה מה שתמיד עשינו, זה ההסכם שלנו, הם רוצים להמשיך כרגיל. אבל מולם עומדת דיירת אחת, הנתבעת, שאומרת עד כאן. היא באה וטוענת שההסכם הזה פשוט לא חוקי, ושהגיע הזמן להתחיל לפעול לפי מה שכתוב בחוק. וכל הסיפור הגדול הזה התחיל מסכום די ספציפי, 13,221 שקלים. זה הסכום שהנציגות תבעה מהדיירת. הם אמרו שהיא חייבת להם כסף על דמי ועד וגם על איזה שיפוץ בגינה. אבל הסכום הזה, כמו שמיד נראה, היה רק ההתחלה. זה היה באמת רק קצה הקרחון. אבל רגע, אם חשבתם שהדיירת הזאת פשוט תתגונן בבית המשפט, אז טעיתם. היא לא רק התגוננה, היא עברה להתקפה. ועוד איזו התקפה. היא בעצם באה לבית המשפט, ושאלה שאלה עקרונית, שאלה שנוגעת לכולנו. מה קורה כשמגלים ששנים על גבי שנים שילמנו יותר מדי? כשמבינים שהשיטה שהסכמנו עליה אולי בכלל לא תואמת את החוק, האם אפשר פשוט להחזיר את הגלגל אחורה? לדרוש את כל הכסף הזה בחזרה? והיא לא סתם שאלה את זה באופן תיאורטי. היא הגישה תביעה נגדית על סכום של כמעט 50,000 שקל. 49,790 ליתר דיוק. היא טענה, זה הכסף ששילמתי לכם סתם במשך שנים בגלל שיטת החישוב המוטעת הזאת. ופתאום התביעה המקורית של הוועד על 13,000 שקל נראית פתאום די קטנה, לא? אז יש לנו תביעה, ויש תביעה שכנגד שהיא כמעט פי 4 יותר גדולה. איך בית המשפט יוצא מזה? ובכן, הפסיקה הייתה פשוט מבריקה. היא היה מפתיעה, והיא יצרה איזון ממש עדין בין מה שהיה לבין מה שיהיה. אוקיי, אז בואו נתחיל עם החלק הראשון של הפסיקה, שנגע לעבר. ופה בית המשפט היה חד משמעי. הציטוט הזה מההחלטה של המפקח על רישום הקרקעין אומר בעצם הכל. דייר אינו יכול לדרוש השבה רטרואקטיבית של כספים אשר שולמו על ידו בהסכמה. נקודה. מה זה אומר בעצם? במילים פשוטות, בית המשפט אמר, תשמעו, כל עוד שילמתם מתוך הסכמה, אפילו אם זאת הייתה הסכמה שבשתיקה, אי אפשר לבוא אחרי שנים ולדרוש את הכסף בחזרה. כלומר, באותו רגע, ההסכמה ההדדית הייתה חזקה יותר מלשון החוק היבשה. העבר הוא העבר. אוקיי, אז אם אי אפשר לקבל החזיר על העבר, אז מה כן? מתי בעצם דברים מתחילים להשתנות? ופה הפסק הדין הציג מושג סופר חשוב שנקרא נקודת המפנה. וזה בדיוק מה שזה נשמע. הרגע הספציפי שבו ההסכמה הישנה פשוט נשברת והכללים משתנים. וכאן אנחנו רואים את זה בצורה הכי ברורה. עד יוני 2011 הכל התנהל לפי ההסכם הישן, זה שהיה נהוג בבניין. אבל אז, ביוני 2011, קורה משהו. הדיירת, דרך עורך הדין שלה, שולחת מכתב רשמי ואומרת, אני מתנגדת לשיטת החישוב הזאת. וזהו. זאת הייתה נקודת המפנה. מרגע זה ואילך, המשחק השתנה. כל מה שקורה מעכשיו חייב להיות לפי החוק. וזה בעצם החלק השני והסופר דרמטי של פסק הדין. בית המשפט אמר, מהרגע שהדיירת קראה תיגר על ההסכם, מהרגע שהיא יצרה את נקודת המפנה, ההסכם הישן מת, הוא כבר לא רלוונטי. ולכן כל חוב שנוצר אחרי הנקודה הזאת יחושב מחדש. אבל הפעם לא לפי ההסכם, אלא רק לפי מה שכתוב בחוק. כלומר, לפי גודל הדירה. אז בואו נדבר תכלס על כסף. מה יצא מכל זה? אז ככה, הנציגות תבעה ממנה יותר מ-13,000 שקל, זוכרים?
אבל אחרי שבית המשפט חישב מחדש את החוב שלה מרגע נקודת המפנה והלאה, הסכום ירד ל-6,541 שקלים. זה פחות מחצי. אז כן, היא עדיין הייתה צריכה לשלם, אבל המאבק שלה פשוט חתך לה את החוב כמעט ב-50%. אוקיי, זה סיפור מעניין, אבל מה זה אומר בשבילנו? מה הלקח המעשי שאפשר לקחת מהסיפור הזה לכל ועד בית בישראל? אז איך אפשר להימנע מכל הבלגן הזה? הנה 3 כללים ממש פשוטים. כללי זהב אם תרצו. קודם כל, הדבר הכי בסיסי. לפתוח את תקנון הבית המשותף. לראות מה כתוב שם. מה ההסכם המקורי. דבר שני, להכיר את החוק. ספציפית, את סעיף 58 לחוק המקרקעין. זה הסעיף שמגדיר איך מחשבים דמי ועד, אם אין הסכמה אחרת. והדבר השלישי, ואולי הכי חשוב, אם בבניין מחליטים על שיטה אחרת, שיטה ששונה מהחוק, תעשו לעצמכם טובה ענקית ותעלו את זה על הכתב. הסכם ברור, חתום. זה יכול לחסוך כל כך הרבה כאב ראש בעתיד. ובסוף, הסיפור הזה מעלה שאלה גדולה יותר על חיים משותפים. מה יותר חשוב? הנוהג הישן והטוב ששומר על יחסי שכנות, או לעמוד על העקרונות, על מה שהחוק אומר, גם אם זה אומר להיכנס לעימות. המקרה הזה מראה שאין תשובה פשוטה, אבל הוא כן מראה לנו דבר אחד בבירור, כמה חשוב לדבר, ולהסכים, ולכתוב את ההסכמות. כי לפעמים שיחה של 10 דקות היום יכולה לחסוך שנים של מאבק משפטי מחר. תודה הרבה שהקשבתם.